המשלוח הגיע. ולוגמס. נחגוג את חנוכה. וואה. אוי, לא. שלום. יש לי משלוח קורה? כן, אני בבית. סבבה, מעולה. תודה. ייי! אני כבר אראה לכם מה הזמנתי. אז ולוג נוקה שמח לכולם. היום יום ראשון, והיום מדליקים גם נר ראשון, ממש במקרה יצא ככה. חג חנוכה התחיל, כמה שחיכיתי לו. זה באמת בין החגים הכי אהובים עליי. גם כי, אתם יודעים, יש ולוגמס וזה, אבל גם כי אני פשוט אוהבת את האווירה של החג. זה שמדליקים נרות חנוכה, זה ששרים שירים, זה שאוכלים סופגניות, לביבות גם, אני ממש אוהבת. זה חג כיפי כזה וגם סופר טעים, אין על חגים טעימים. אצלי כל חג שיש בו מאכלים טעימים מדורג במקומות הראשונים. הייתי אומרת ששלושת החגים הכי אהובים עליי זה חנוכה, פורים, כי גם שם יש מלא ממתקים וזה, ואתם יודעים שאני מכורה. איזה עוד חג טעים? אני לא זוכרת כבר. פסח? אני אוהבת מצות, אבל פסח אני פחות אוהבת, כי אתם יודעים מי אפשר לאכול חמץ, אז כאילו אולי במקום פסח שבועות. מאכלים חלביים אני אוהבת. אז כן, ספרו לי, מה שלושת החגים הכי אהובים עליכם? אני בודקת שיש הכל, אז חנוכיה יש, נרות חנוכה, האמת שנשאר לי משנה שעברה, אז גם יש, ויש כאן גם ספר שאימא שלי הביאה לי, שזה ספר ברכות עם כל השבתות והחגים, אז הנה יש לנו כאן את חנוכה, והכיפה של ניקיטה. היי, מה קורה? תודה רבה. בבקשה. מקסמה. יום טוב. טוב, המשלוח הגיע, אבל אני לא אוכל את זה עכשיו, כי ניקיטה עדיין בעבודה ובא לי לאכול את זה ביחד איתו, אז אני אתאפק, אפילו שעדיין לא אכלתי סופגניות. חיכיתי עד לחנוכה. בדרך כלל אני אוכלת לפני שמתחיל חנוכה, כי אני רואה שגם מוכרים את זה לפני. הפעם אמרתי, סופגניה ראשונה אני אוכל ביום הראשון. אני הולכת לדפוק המון סופגניות. אני אשים את זה במקרר בינתיים. אז ממש עוד שנייה ולוגמס, ואני סופר מתרגשת. אני כבר התחלתי לתכנן ולכתוב לכם את כל התכנים שבא לי לצלם וכל ההפתעות שאני אעשה לכם, שאני לא אגלה לכם מי שירצה שיראה. אז רשמתי הכל במחברת החמודה הזאת שרשום כאן It's time to shine. באמת זה הזמן לזהור, במיוחד בוולוגמס. זה כאילו לא נגמר, כל שנייה צץ לי עוד רעיון ועוד רעיון. אם יש לכם בקשות מיוחדות לגבי וולוגמס, משהו שממש תרצו שאני אצלם או שאני אעשה, אז תכתבו לי בתגובות. האמת שמי שעוקב אחריי באינסטגרם, אז עשיתי לכם סטוריז ממש חופרים, כזה כל מיני סקרים לגבי הוולוגמס. שאלתי אתכם אם אתם רוצים שיהיה פתיח אחד לוולוגמס או 31 פתיחים. שאלתי גם אם בא לכם ולוגים קצרים או ארוכים. מי שענה על התשובות, תודה רבה, כי עזרתם לי מלא. אז תכננתי את זה לפי מה שהרוב קבע. למי שלא יודע מה זה וולוגמס, אז אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע של הפלייליסטים גם מ-2019 וגם מ-2020. מוזמנים להשלים ולראות את כל הפרקים. פרקים, ולוגים, ממש כאילו זה איזה סדרה או משהו. סיימתי לכתוב הכל, אני לא אעשה לכם ספוילר. וזהו, אני מוכנה, אני מחכה לזה ברמות, למרות שזה הולך להיות אתגר. אגב, לא הראיתי לכם את התוספת החדשה לפינה הזאת, אז כמו שאתם רואים, הוספתי את המגשים האלו, אמא שלי הביאה לי אותם, אני לא יודעת מאיפה זה, ליטרלי רשום כאן איקאה. האמת שניקיטה חשב על הרעיון, לשים אותם כאן. כאילו, בלי המגשים זה נראה לי ריק כזה. קיצר, מה אתם אומרים? להשיב? לא להשאיר. תראו מי הגיע הביתה. שלום שלום. היי. עכשיו אנחנו נחגוג את חנוכה. אני כבר שומעת בחוץ אנשים חוגגים את חנוכה. כאילו אני שומעת אנשים שרים וזה ומוזיקה, עניינים, מסיבה. עכשיו השעה 5:40. אז נדליק נר ראשון. זאת הפעם השנייה שאנחנו חוגגים חנוכה ביחד בדירה הזאת. נכון. ונראה לי זאת גם הפעם השנייה בכללי שאנחנו חוגגים ביחד חנוכה. או שחגגנו ביחד בצבא. אם זה נחשב. כן. כי תמיד הייתי חוגגת אצל המשפחה שלי. איזה כיף. עכשיו אני המשפחה שלך. אתה תמיד המשפחה שלי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשינו את הבדינו והגיענו בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והגיענו לזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. אני אף פעם לא זוכרת את השיר, אני תמיד שוכחת את המילים של השיר. השיר שאני הכי אוהבת של חנוכה זה מעוז צור ישועה.
תפילתי, לכאן נחל לשבח, תיקון בתפילתי, ושם תודה נחבח, לתחיל מטווה. זה כאילו ממש גבוה. כן, גבוה לי מדי תמיד. כן, ממש. אל מנן. אבא שלי תמיד שר את זה, מה זה מצחיק. הוא כזה לב. הוא שר את כל השירים, הוא לא מוותר. חיים, חנוכה שמח, תאכלו הרבה שמן. מה? זה החג. אנחנו עכשיו הולכים לאכול המון סופגניות. אני כל היום חולם על הסופגניות האלה. אני גם. אז הזמנתי מרולדין את כל הסופגניות שלהם, עדיין לא פתחתי את זה. חיכיתי לך. וואי, זה מהמם. וואו. איזה ריח טוב. תראי להם. כן, נכון. אז ככה הסופגניות שלהם הפעם נראות, כל שנה הם עושים קולקציה אחרת. הסופגניות נראות סופר יפה, השאלה האמיתית, אם זה גם יהיה סופר טעים. לא היופי קובע, אלא האופי של זה. אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. בואו נעשה לכם כזה סקירה של אהבנו, לא אהבנו. יש כאן סופגניות שחוזרות על עצמן, ממש, איך קוראים למשחק הזה? דיונון? לא, למשחק שלה, שאתה מוצא אחד את השני, מה שדומה, נו. בחיים לא ידעתי את שם המשחק. אם מישהו זוכר שיכתוב לנו, אולי אני אביא סכין? או שפשוט ניתן ביס ביס? ניתן ביס ביס. יאללה, ביס ביס. אוכלים מבולגן היום. אין לי מושג מה כל טעם. אני כאילו רק רואה שזה מעורבב בכל מיני טעמים. זה נראה לי פיסטוק עם אוכמניות. ניקיטה גונבת כל הפוקוס. יש כאן קצפת. קול, מזרק. אני כאילו לוחצת וזה מזריק. בוא נראה אם זה שווה את הכסף. טעים. אני פחות אוהבת את הריבה תוכמניות. אני יותר אוהבת ריבה תות. לא הייתי אומרת שזה הכי טעים. טוב, עדיין לא טעמתי פה כלום. יש כאן עוד אחד. מ-1 עד 5 אני אדרג את זה 3.5. כאילו 4 גם ציון מספיק טוב. באמת הריבה לא 100%. זאת סופגניה עם מזרק שוקולד. זה כבר סימולר לא ריבה. לא, זה לא שוקולד. בטח ששוקולד. זה ריבת חלב, לא? גם שוקולד, גם ריבת חלב. זה עדיין נראה לי שווה את זה. טוב, לחץ. וגם יש פה מלמעלה, איך קוראים לזה? זה נראה כמו... לא לפחור, זה איך קוראים? נו, פחזנית. פחזנית, כן. יש כאן גם קצפת, צבו את זה בצבע זהב. זה שוקולד בטח. אי אפשר לנגוס בדברים האלה, תסתכלו מה זה הדבר המפלצתי הזה. לדעתי קודם צריך לאכול את הזאתי למעלה. כן, את הלמעלה, למה? בחיים לא תצליחי. סנדוויץ'. זה לא בורגר, זה לא יעבוד לך. טוב, אני אתן את זה בנפרד, אני אתן ביס וביס. כן, הוא טעים. המילוי לא רגיל, וגם הבצק לא רגיל. אני חייב להודות שזה טעים, מאוד. בסופגניות אני הכי אוהבת קודם ריבת תות, אחרי זה ריבת חלב. איזה מילוי אתם הכי אוהבים בתוך הסופגניה? איך אנחנו נאכל את כולם? לא יודעת, אין לי מושג. נכון, יש שם איזה קוקוס או משהו, לא? כן, נכון, זה באמת רגיש לי קוקוס. מדרגת את זה 4.5. את יודעת מה, זה 5. 5? למה לא? באמת, סוף הדרך. אני ממש רוצה לנסות את הוורודה, כי היא מהממת. השאלה אם היא גם מהממת מבפנים. שוקולד בפנים. ממש לא אהבתי את הסוכריות מעל. שוקולד בפנים לא קשור בכלל. זה גם לא טעים לי, זה מאוד יבש. מ-1 עד 5 מדרגת את זה 1. לא יודע, קשה לי לדרג סופגניה 1. זה אין סופגניה חמודה. אז כמה אתה מדרג? אין לו 2.5, אבל מהלב. בגלל שאני אוהב סופגניות. אוקיי. הוא הלך על הזהב. בפנים יש נראה לי או קליק או איזשהו... מלא שוקולד. אגוז נחמד. יש בזה קרמל, יש בזה חמת בוטנים נראה לי. אנחנו ממש עושים כאן נחושים. יש בזה ופל. המילוי בפנים הוא לבן, רק לא הצלחתי להבין מה. טעים. סופגניית אוראו, היא נראית מפתה ברמות. לדעתי היא גם הכי יפה מכל הסופגניות. מיכל מנסה כל הזמן לעשות מזה המבורגר. זה ממש קריך. זה כאילו לאכול אוראו עם בצק. כאילו לאכול אוראו עם בצק? זה לא כאילו, זה באמת. הייתי מדרגת את זה 4 מתוך 5. גם אני נותן 4. זה נראה כמו סופגניה של חתונה. נכון, אם אתם מתחתנים בחנוכה, אז הנה, בבקשה. יש כאן את הסוכריות המעצבנות האלו, יש כאן מילוי שאין לנו מושג מהו, כבר נגלה. קצפת ופקן. בוא נגיד שהיום אכלנו הרבה המבורגרים. פשוט בטעם של סוכר. ארוחת ערב היום זה לא קורה. זאת הארוחת ערב. אני שבעה. היום רציתי
רציתי ללכת לחדר כושר אגב. נראה לי זה לא הולך לקרות. היום בטוח לא. לא אהבתי. אני לא אוהבת את הסוכריות האלה, זה לא משתלב טוב. אני לא אוהבת שוקולד לבן, ויש פה בפנים, נכון? כן. מ-1 עד 5. 3. 1. אני לוחץ הפעם. זה בדוק סופגניית אוכמניות, ומעל יש גם נשיקות. אני אוהבת נשיקות, אני פשוט לא יודעת אם אני אוהב את זה עם סופגניה. אוי, לא. יש לזה טעם מאוד מיוחד כזה. זה חמוץ כזה. 1 מתוך 5. זה 5. 5? בלי מילים. וואי, אני ואתה מה זה הפכים? אני ממש אהבתי. זה אומר שאת הסופגניות שאני לא אהבתי אתה תסיים, ושאני אהבתי אתה לא תסיים. הוא יפה ברמות על, ויש עליו גם נשיקות וגם סוכריות, ויש לי הרגשה שזה ריבת תות. אהבתי. מתוק ברמות על. ברמות. בגלל זה אני אדרג את זה 3. 3.5, כי 3 זה כאילו אמצע, אבל טיפה יותר מאמצע, כי זה גם מתוק וטעים. מסכימה. סופגניית שוקולד. בפנים. גם יש שוקולד. הגזימו. יותר מדי שוקולדי. מתוק ברמות. טעים, אבל זה לאוהבי שוקולד בלבד. הייתי מדרגת איזה 2, רק בגלל שזה ממש מתוק ושוקולדי. 3. מזכיר לי, לחמנייה עם נוטלה. אבל כאילו לקחו את כל המארז נוטלה ושפכו. אני מרגיש כאילו קצת יותר ממה שאני אוהב לשים. כן, אנחנו הולכים לסיים עם עוד שוקולד. זה נראה כמו קליק. זה כמו הקודם, אותו דבר, לא שונה בכלל. שונה, בזה שיש לו סוכריות מזבינות. 2 עם שפע ל-1. זה אני מדרגת 1. למסקנה. סופגניה רגילה עם ריבה תות. זה הדבר הכי טוב. למעלה קצת אבקת סוכר. לסופגניות כאלה, מן הסתם, אני מרגיש שיש מקום בעולם הזה. זה כמו דונאט. נכון. אני שבעה. נראה לי גם רואים את האנרגיות שלי, שאני עייפה כל פעם שאני דופקת ביס. אני כזה... מצד אחד זה אמור לרענן אותנו. לא, זה פוצץ אותי. כי זה מלא סוכר. מצד שני, בגלל שזה גם הרבה בצק, אז זה מכביד עלינו. זהו, כן. הכן שלך היה כאילו עכשיו סחבנו שקי חול. אתה מתרגש לבלוגמס? בסדר, כן. כי אתה... בטח שאני מתרגש. בלוגמס! הוא לא זה שצריך לצלם כל יום ולערוך כל יום. נכון. ובינתיים תירשמו לערוץ. אפילו פעמון, ותרשמו בתגובות. סביבון, ואני אשמח שתפרגנו בלייק. זה ככה עוזר לקדם את הוולוג, ככה בעצם יוטיוב מקדם לי את הוולוגים. אם אתם מגיבים, עושים לייק, משתפים את הוולוג למישהו, לחברים, משפחה, לכלב. תראו לכלב את הוולוג, מה אכפת לכם, אולי הוא ייהנה. או שהוא פשוט ינבח על המסך, שזה גם הגיוני. מי זאת האישה המעצבנת הזאת? אנחנו רואים עכשיו משפחה מודרנית, אנחנו בעונה 10 ועונה 1 היא העונה האחרונה, אימאלה. אני לא יודעת מה נראה אחרי שנסיים את זה. אם אתם מכירים משהו בול על הטייפקאסט הזה, תרשמו לנו שזה בסטייל כזה של חברים, איך פגשתי את אימא, משפחה מודרנית, משהו שהוא כזה. טוב, אז מקווה שנהנתם מהוולוג. אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא.